בית הדין למשמורת שחרר לחופשי את המסתנן שהיכה למוות את הקשישה אסתר גלילי, זכרה לברכה, תושבת דרום תל אביב לפני 8 שנים. אין זה סביר ומידתי להותיר את המוחזק במשמורת, קבע דיין בבית הדין. קורין גלילי, ביתה של אסתר איתנו. קורין, שלום לך, לילה טוב. שלום, אמיר. אתם התבשרתם על ההחלטה הזו למעשה רק בימים האחרונים. ומה אתם חושבים על כל התהליך האבסורדי הזה שמתנהל לנגד עינינו? אני חושבת שזו רשלנות, זאת רשלנות שהתחילה עם רצח אמי. שעה לפני הרצח הגיעה המשטרה, לא ביקשו תעודות, היה לו תעודה בתוך הכיס שאומרת שהוא שוהה בלתי חוקי 8 חודשים. היו צריכים להעביר אותו באותו רגע למשמורת, כי הוא הפר את תנאי המשמורת. שחררו אותו, וזאת רשלנות שהובילה לרצח של אמא שלי. אז הנה אנחנו מגיעים לנקודת הזמן הזו, שבה 8 שנים אחרי אותו אירוע, אותו מסתנן מסיים לרצות את 8 שנות המאסר שנגזרו עליו בגין הריגה, הוא לא הורשע ברצח, זה גם זה עניין, הוא הורשע בהריגה, ולמעשה מבקשת כאן רשות ההגירה מבית הדין למשמורת, להותיר אותו תחת איזושהי מסגרת כמובן, עד שיהיה אפשר לגרש אותו מכאן, אבל מחליט בית הדין למשמורת, אין שום סיבה, אין שום מסוכנות באיש שהרג זקנה ברחוב, את אימא שלך. זה פשוט לא מתקבל על הדעת. בן אדם שרצח הוא בן אדם מסוכן, בפרט שאומרים שהוא לא השתקם בכלא, והכלא עצמו אמר שהוא לא, אי אפשר היה לשקם אותו בכלא. לשחרר כך בן אדם זה פשוט, זו פשוט רשלנות. מעבר לכך שאין פה שום התחשבות ברגשות של הקורבן, לשחרר ככה את הרוצח, בלי שום התחשבות. היה איזשהו שיח ביניכם, בין המשפחה לבין הפרקליטות לקראת התהליך הזה? שום דבר. בדרך כלל אנחנו יודעים בתהליך כזה של לקראת שחרור של אותם עבריינים, אז מודיעים למשפחת הקורבן. מודיעים, וגם הבטיחו לי לפני 8 שנים, שברגע שהוא מסיים לרצות את עונשו, הוא מגורש מהארץ. אז למרבה הפליאה, האיש שהוא מסודן בעצם יקבל כאן סוג של מקלט במדינת ישראל אחרי שהוא היכה למוות ניצולת שואה בדרום תל אביב. זה פשוט מגוחך, זה פשוט לא מתקבל על הדעת. זה לא צודק וזה לא אגון כלפיי, וזה גם מהווה סכנה לציבור. אני רוצה שנראה ביחד את התגובה של רשות ההגירה, ונשמע מה הם אומרים. היא אומרת, צריך להזכיר כמובן שרשות ההגירה היא זאת שביקשה להרחיק את המוחזק מהחברה לאור אירועי העבר, הם אומרים, ובית הדין לעררים הוא זה שהחליט לשחרר אותו. יש להפנות שאלות למקבלי ההחלטות. מבחינתכם, קורין, מבחינת הגורמים שמסייעים לכם, למשפחה, יש כוונה לערער על ההחלטה הזאת? לא הייתי איתך. מה את אומרת? לא הייתי איתך. אתם מתכוונים לערער על ההחלטה הזאת? על ההחלטה של? על ההחלטה הזאת של בית הדין למשמורת, שבעצם יאפשר את השחרור שלו? אני לא קיבלתי שום הודעה על כך רשמית. אני, הכל הגיע אליי בצורה מאוד אנונימית, עקיפה, אני... סיפור קשה מאוד, אתם פשוט חסרי אונים, את חסרת אונים, כאילו, אל מול הדבר הנורא הזה, שהאיש שהרג את אמא שלך למעשה משוחרר ולא מגורש מכאן. כן, כי יש כאן ארגון שדואג לזכויות של רוצח, ולמעשה אין להם שום, ואין להם שום התחשבות בקורבן. הקורבן הוא זה שצריך לשקם אותו ולעזור לו, ולא לרוצח. קורין גלילי, אני מודה לך מאוד שבאת אלינו. אלה הדברים, זה הסיפור, והזעקה שלך נשמעה. תודה רבה לך. תודה. ותודה מיוחדת גם לגלעד צביק מאתר מידה על הסיוע בקיום הרעיון הזה.